לכיף הכיפי, מחנה חורף לילדים בחופשת החנוכה, וזה אומר מחנה סקי. שלום לאבישי נכון, מנכ"ל מחנה סקי, מחנות סקי לבני נוער, בוקר טוב לך. בוקר טוב. אז מאיפה צמח בכלל הטרנד הזה של מחנות סקי לילדים ולנוער? קודם כל, בארץ יש המון עניין עכשיו סביב סקי. בדרך כלל יוצאים משפחות או חברים או בוגרים. ואנחנו פתאום זיהינו שיש נישה שלמה שבה אפשר להוציא רק צעירים. זאת אומרת, רק בני נוער שיהיו בקבוצת השווים שלהם עם חברים. מה זה בני נוער? איזה גילאים? גילאי 7 עד 17. וואו. יש אצלנו חניכים שבגילאי 7-8 שיוצאים לחופשת סקי, שבוע לבד, רק ילדים עם המדריכים ולומדים לגלוש. חלק לומדים מ-0, לא יודעים כלום ומסיים את השבוע כשהם ממש גולשים. וחלק מילדים שכבר היו עם ההורים לפני בחופשת סקי. אבל אין לנו פה שלג על בסיס קבוע. איך מאמנים אותם כל השנה לשמור על כושר, או כאלה שמתחילים? נכון. אז קודם כל, אנחנו יוצאים פעמיים בשנה בחנוכה ובפסח. כן. לכמה זמן? כמה ימים? תמיד זה לשבוע. כשהקונספט אומר לא רק סקי. זאת אומרת, הסקי הוא החלק המקצועי, בו אתה לומד לגלוש או שאתה משפר את המיומנויות סקי שלך. אבל יש חלק שלם שהוא אחר כך קורה בערב, עם צוות הדרכה, עם תוכניות חינוכיות. בלי ההורים? בלי ההורים. מה, ילד בן 7 יוצא לחופשת סקי בלי ההורים? כן. אז איך באמת... ההורים מומצים. כן, אז זהו, אז איך באמת, קודם כל, איך מתגברים על החששות האלה של ההורים לשלוח באמת הילד הקטן שלהם לבד לדבר כזה? קודם כל, זה משהו שהוא בדרך כלל קורה מפה לאוזן ומשנה לשנה, וחניכים שהם חוזרים. אנחנו גם תמיד עושים מפגש עם ההורים ומכינים אותם לזה, וברגע שיוצא צוות הדרכה ישראלי, ואני מדבר על סטודנטים, על אנשי חינוך, בוגרי תנועות נוער ומחנות קיץ, אז הם מלווים את הילדים בתהליך. איך אתם... הילדים תמיד תחת השגחה. תחת השגחה, אתה אומר שיש מדריך, שני מדריכים על כל... מדריך על כל כמה ילדים? כן, על כל 8 עד 10 חניכים יש מדריך מקצועי. תגיד לי, בתור הורה חרד, לא חרד במובן הזה, אם אני מגיע עם הבן שלי, ואני, מה שנקרא, מהצד מסתכל, זה אופן. לא, אקי, אתה לא יכול לבוא. אנחנו לא אפשר. ילד קטן, אתה יודע, אין פה שלג, הוא לא היה בתנאים כאלה, הוא לא יודע, זה פעם ראשונה. אנחנו לא מאפשרים. אז זה קייטנה, אקי, אתה לא יכול לבוא. אבל אקי, מה שכן יכול לקרות וזה קורה, בפעם הראשונה הילד יצא איתנו, ילמד לגלוש. פתאום ההורים מופיעים באתר, היי! ואתה תוכל בחופשה הבאה לצאת איתו לחופשת סקי ולחסוך את כל העניין הראשוני של הלימוד. תגיד, אבל איך אתם יודעים באמת שהילדים בסדר? יש ילדים בני 7, בכל זאת זה ילדים קטנים. איך אתם יודעים? אולי ילד פתאום מעליבים אותו, יש אינטריגות, הוא פתאום נהיה... אקי. לא ישן מחוץ לבית. אז הסוד הוא קודם כל צוות ההדרכה. ברגע שיש צוות הדרכה שהוא בוגר, שהוא מנוסה ביחסים קטנים, 8 חניכים עם איש צוות, חוץ מזה שאנחנו גם נותנים להם באתר עצמו, נותנים להם וסטים לפי צבעים, לפי רמות. אז בעצם, אפילו שיוצאים 100 חניכים למחנה, כן, הם מחולקים לקבוצות ולצבעים, ולכל קבוצה יש את המדריך ויחס אישי. אתם עושים עוד דברים חוץ מסקי, נכון? כן, אנחנו... אז מה הסדר יום? סתם תתאר לנו. הסדר יום בחופשת סקי, במחנה סקי, הוא שאת כל החלק הראשון של היום אנחנו עושים על ההר. לומדים לגלוש ומשפרים מיומנויות ולומדים על עצמאות ולהצליח וליפול ולקום, וזה דברים מאוד מאוד חשוב, חוויית ההצלחה. כי אם אתה מסיים את השבוע כשלמדת לגלוש, זה כלי לכל החיים. החלק השני שמתחיל ב4 אחרי צהריים הוא בעצם שחוזרים למחנה, למלון, ושם יש תוכניות חינוכיות, חברתיות. אנחנו שרים, אנחנו רוקדים, אנחנו עושים מופעים, אנחנו עושים קבלת שבת. אנחנו עושים דברים שהם יותר חברתיים, כמו בתנועות הנוער, מה שנקרא פעולות. זה תנועת נוער, אבל זה כמו בתנועות הנוער, אבל לעשירים בעצם. זה לא זול, אבל חופשת סקי למשל עולה... משפחה ממוצעת יכולה לשלוח את הילד שלה? יש גם כאלה שקצת חוסכים, וכמתנה לבר מצווה זה משהו שאפשר לעמוד בו, תמיד יש תשלומים, ותמיד יש הרשמה מוקדמת, שיכולה לחסוך 200 או 300 יורו, שזה משמעותי. שמתי מתחילה הרשמה המוקדמת? אצלנו זה מתחיל בקיץ, לקראת חנוכה, ועכשיו הרשמה מוקדמת לקראת פסח. יפה. טוב, וואו. שיהיה בהצלחה, תודה רבה. תודה רבה שבאתם. חכו איתנו לשמוע איך מזינים ומטפחים את האור בעזרת מוצרים שיש לכל אחד בבית, מיד אחרי הפרסומות. כן.